סליחה. ערב טוב לכולם. אנחנו... ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב, שלום. אנחנו רוצים היום לדבר על רחל אמנו. ושוב, אני מרגיש שאני חוזר על עצמי הרבה. אבל איך אפשר לא לחזור על עצמנו בעניין הזה? ולהגיד שכשאנחנו מדברים על מישהי כמו רחל אמנו, מי אנחנו לדבר על רחל אמנו? היה יותר נכון לא להעביר את השיעורים. למה אני מעביר אותם? כי אני מאמין שהתורה נכתבה כדי שאנחנו נלמד. וזה לא סיפורים רק כדי ש... זה לא ספר היסטוריה, כמו שאנחנו יודעים. זה מספר על היסטוריה, אבל זה לא ספר היסטוריה. המטרה היא לא ידיעת ההיסטוריה, או לא רק ידיעת ההיסטוריה, או לא בעיקר ידיעת ההיסטוריה, אלא המטרה היא שאנחנו נלמד, ונהיה אנשים טובים יותר, ואולי נשאף לנסות להתקרב, להיות כמו מישהי כמו רחל אמנו. כן? אז כל מה שנגיד יהיה כמובן אך ורק מתוך הזווית הזאת, ולא מתחס וחלילה מתוך איזושהי מחשבה שאנחנו יושבים פה ואנחנו מבקרים בקוף, כן? מבקרים או שופטים מישהי כמו רחל אמנו. ודאי שאנחנו לא נעז אפילו לחשוב על הדבר כזה. אז זו היא כמובן הקדמה, אנחנו עושים אותו בתחילת כל שיעור, אבל אני חושב ש... שוב, עוד פעם, ודאי כשאנחנו מדברים על מישהי בסדר גודל של רחל אמנו. אז אנחנו באמת רוצים להתחיל את השיעור, ואנחנו, כמו שאנחנו נשתדל לעשות גם עם אנשים האחרות שאנחנו פוגשים אותם בשיעור, אני משתדל לספר את הסיפור בשלוש תמונות, שלוש מערכות וסיום, אפילוג. אז גם הפעם יהיה לנו שלוש מערכות, המערכה הראשונה תהיה הנישואין, המערכה השנייה תהיה העקרות, והמערכה השלישית תהיה הפטירה. ואחרי זה, בסיום אנחנו נדבר על, נראה איך התורה סוגרת את כל הדמות הזאת של רחל. אז אנחנו מתחילים מהנישואין, ובעצם מהמקום שבו אנחנו, בתורה שממנו אנחנו מתחילים להכיר מי זאת רחל. וישא יעקב רגליו, וילך ארצה בני קדם, וירא והנה באר בשדה. והנה שם שלושה עדרי צאן רובצים עליה. כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, והאבן גדולה על פי הבאר. אז כולנו זוכרים, יעקב בורח מעשיו, והוא מגיע לחרן, והוא מגיע שם לבאר, כי לשם מגיעים. כשאתה מגיע למקום לא ידוע, גם אליעזר, מה המקום הראשון שהוא הגיע לבאר? אתה מגיע למקום שבו, משה רבינו מגיע למדיין, הולך לבאר, הבאר זה המקום שבו נפגשים. אז יעקב מגיע לשם, מדבר עם הרועים, דילגתי על הקטע הזה, והוא מדבר עם הרועים שם, ורחל באה עם הצאן אשר לאביה, כי רואה היא. אז הדבר הראשון שאנחנו יודעים על רחל, זה שהיא רואה את הצאן של אביה. עכשיו, אני רוצה כבר לזרוק לכם שאלה למחשבה. לאה הייתה יותר מבוגרת מרחל. וכמה הייתה יותר מבוגרת, זה לא ברור, הבאתי שבוע שעבר את המדרש, שרחל ולאה היו תאומות, אז זו הייתה אולי מבוגרת רק בכמה דקות. אבל בכל אופן, למה דווקא רחל רואה את הצאן? למה לא ביחד? בנות יתרו למשל באו ביחד. אני אתייחס לזה בהמשך. בכל אופן, רחל באה עם הצאן. ויהי כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו, וצאן לבן אחי אמו, ויגש יעקב ויגל את האבן מעל פי הבאר. ראינו מקודם, זה היה אבן גדולה. צריך את כל הרועים ביחד כדי להזיז אותה. אבל כשיעקב רואה את רחל, הוא כל כך מתרגש, שהוא מצליח, כן, חז"ל אומרים, עם הזרת, כמובן זה משל, כן, עם הזרת, הוא מזיז את האבן הזאת. וישק יעקב לרחל, וישא את קולו ויבק. ויגד יעקב לרחל כי אחי אביה הוא וכי בן רבקה היא. וכי בן רבקה הוא, כן? הוא בן של רבקה. ואתה רוצה ותגד לאביה. אני רוצה לראות איך חז"ל הקשיבו טוב טוב לפסוקים האלה. וכמה מידע חז"ל חילצו מהסיפור הקצר הזה שקראנו הרגע. אז אני משתמש פה במדרש הגדול, שהוא בעצמו בעצם לקט של מדרשים קדומים יותר. וכך נאמר,
ותרוץ ותגד לאביה. אמר רבי יוחנן, לעולם אין אישה רגילה, אלא לבית אמא. זאת אומרת, דבר מאוד מעניין. רחל הייתה באותו הזמן, לפי חז"ל, בת 16. אז אם בחורה בת 16 פוגשת מישהו, למי תספר קודם? לאבא או לאמא? אז זה מאוד מעניין, חז"ל אומרים באופן פשוט ואינטואיטיבי, תרוץ קודם כל לאמא. וגם רבקה, אם אתם זוכרים, כשהיא פגשה את אליעזר על הבאר, אז היא רצה ואמרה לבית אמא. אז למה רחל רצה לספר לבית אביה? אמר להם שמתה אמא. זה נקודה מאוד מעניינת. עוד פעם, אנחנו קוראים את הסיפור, ולא יודע אם אי פעם שאלנו את עצמנו, איפה אמא של רחל ולאה בכל הסיפור הזה? ובכן, חז"ל אומרים לנו שהם היו יתומות מהם. וזו נקודה שיכול להיות שהיא יכולה להסביר לנו כמה מהדברים שנראה אחר כך. זה יכול להסביר לנו קודם כל איך לבן עושה שם מה שהוא רוצה. כן, מחליף את הבנות, בחתונה, אף אחד שם עוצר אותו. כן, אין אמא. אולי זה גם יכול להסביר את הקשר המיוחד שבין האחיות, שבין רחל ולאה. הן גדלות שתיהם, כביכול, שתיהם נגד אבא, שתיהם נגד לבן. שתיהם צדיקות, והוא רמאי ורשע, והן תומכות אחת בשנייה. מה לגבי מה ששאלתי מקודם? למה לבן שלח דווקא את רחל לראות? אז חלק מהמפרשים מציעים, מכיוון שלאה כבר הייתה בגיל נישואין. אבל לבן לא ידע אם הוא יצליח לחתן אותה. זוכרים? עיני לאה רכות. אז את מי הוא שלח? הוא שלח את רחל. עכשיו, רחל יפת תואר ויפת מראה, כמו שראינו, אז הוא הניח שהיא תביא מחזרים. אבל כשהמחזרים יגיעו אליו, אז מה הוא יגיד להם? לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה. אז הכל חלק מזימה, לבן הוא אדם מאוד מתוכנן. וזה דבר מאוד מעניין, כי יעקב פוגש את רחל. עוד פעם, חז"ל ממלאים לנו את הפערים. מה הם דיברו ביניהם? אמר לה יעקב, את תנסי לי. כן, פגישה, עכשיו יעקב יודע שרבקה שלחה אותו, היא אמרה לו, תמצא את הבנות של לבן אחי, ותראה אם אתה יכול להוציא שידוך. אז הוא ישר ניגש לעניין. הוא פוגש אותה שם על הבאר, את תנסי לי. אמרה לו, כן. טוב, בסדר, בוא נלך על זה. אלא אבא רמה ההוא, ולא יכלת לי. היא אומרת, תשמע, אין לך סיכוי, אתה לא תצליח. אבא שלי הוא רמאי, והוא רוצה לחתן קודם את לאה, אתה לא תצליח להסתדר איתו. אמר לה יעקב, היא עביד אנה אימי לרמאותה, אם הוא רמאי. ואם הוא בן ישר, אני בן ישר. עכשיו, אם אתם זוכרים, בפסוק, מה היה כתוב, אני רץ רגע אחורה, היה כתוב בפסוק, שויגד יעקב לרחל, כי אחי אביה הוא וכי בן רבקה. מה זאת אומרת? הוא לא אחי אביה, הוא האחיין של אבא שלה. הוא הבן של האחות של אבא שלה, נכון? רבקה היא אחות שלה. אז למה הוא אמר שהוא האח של אבא שלה והבן של רבקה? אז תראו איך המדרש דורש את זה. מה הוא אמר לה? אם הוא רוצה להיות רמאי, אני אח שלו ברמאות. אם הוא יהיה ישר, אז כמו רבקה, אז אני הבן של רבקה. אז זאת אומרת, יעקב אומר לרחל, אל תדאגי, אני אסתדר איתו. אז יעקב חושב, הוא כבר הצליח כביכול לקבל את הברכות, נכון? והנה, הוא מרגיש שיש לו את היכולת להתמודד עם הרמאות. אם הוא יצליח להתמודד עם עשיו, הוא יוכל גם להתמודד עם לבן. אמרה לו, מכל מקום כן, לא יכיל את לי. אז רחל אומרת לו, אתה חושב שאתה כזה חכם, אתה לא תצליח להתמודד איתו. הוא רמאי גדול מאוד. הוא הרבה שנים, אתה אולי התחלת, אבל הוא הרבה שנים כבר משפשף את הרמאות שלו. שמעתי שיעור של הרב ברל ויין על רחל אמנו. כשאכלתי את השיעור הזה, זה אחד מהמקורות שהשתמשתי. אז הוא אמר, כמו כל חתן, כן, אז הוא היה בטוח שהוא יוכל להתמודד עם חמים. וכמו כל חתן הוא טעה.
אנחנו יודעים מה המשך הסיפור. אז הוא, יש לו מערכת שלמה. הוא אומר לרחל, אל תדאגי, הוא לא יצליח לרמות. לבן, אבא שלך. למה הוא לא יצליח לרמות? אנחנו נעשה בינינו סימנים. וזה יהיה מין קוד כזה בינינו, והוא לא יוכל לרמות, כי אנחנו נתפוס אותו. אני אבדוק אם מישהו שם לי מתחת לחופה, זה את או לא, בעזרת הסימנים. והסיפור ממשיך, ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים, והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. זה פסוק כל כך יפה, לא כל כך מוזר. כי אם הוא כל כך אוהב אותה, אז היינו מצפים שהשבע שנים לא יראו לו כמו ימים אחדים, אלא יראו לו כמו נצח. כן. אז חז"ל מסבירים מה הכוונה פה, שהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. הכוונה היא שהוא כל כך העריך אותה, שגם אם היו אומרים לו לעבוד 70 שנה, זה היה נראה לו שווה את זה. זאת אומרת, גם 7 שנים זה היה בשביל רחל, רק ימים אחדים. ויאמר יעקב אל לבן, אהבה את אשתי כי מלאו ימיי, ובוא אליה, אני רוצה להתחתן, גמרנו, עברנו את 7 שנים. ויאסוף לבן את כל אנשי המקום, ויאס משתה. שימו לב, תכף המדרש ישאל על זה, עוד פעם, תראו את הרגישות של חז"ל. מה קורה בדרך כלל? קודם אתה עורך את המשתה, ואז אתה אוסף את האנשים. נכון? יצא לכם פעם שהזמינו אתכם לחתונה, כולם הגיעו, ואז התחילו לערוך את המשתה? זה עובד הפוך. קודם עורכים את המשתה, ואז אוספים את האנשים. תשמרו את השאלה הזאת, תכף תראו מה המדרש עושה עם זה. ואז קורה מה שכולנו יודעים. ויהי בערב, כן, מגיע הזמן של החתונה, הלילה, ויקח את לאה ביתו, ויבא אותה אליו, ויעקב לא שם לב, ויבוא אליה. דיברנו כבר, יכול להיות שהם תאומות, גם יעקב אבינו לא היה אדם שהלך על החיצוניות, אלא לפנימיות, ובפנימיות שתיהם היו צדיקות, אז איכשהו כנראה פחות שם לב. ויתן לבן לה את זלפה שפחתו ללאה ביתו שפחה, ויהי בבוקר והנה היא לאה, גם פסוק קשה. מה זאת אומרת, ויהי בבוקר והנה היא לאה, בלילה היא לא הייתה לאה. תכף תראה. ויאמר אל לבן, מה זאת עשית לי? הלא ברחל עבדתי אימך, ולמה רימיתני? אתם זוכרים את השאלות ששאלנו? מה זאת אומרת, ויאסוף לבן את כל אנשי המקום ויעש משתה? בנוהג שבעולם, אומר המדרש, כשאדם עושה משתה, בתחילה הוא מכין כל צורכי הסעודה, ואחר כך מכניס את האורחים. אבל זה, כלומר לבן, כל אנשי מקומו תחילה, קיבל מהם, ואז נתן להם משלהם. כלומר, לבן, הוא אין לו משהו דווקא נגד יעקב. הוא מרמה את כל מי שבא. לכך נקרא לבן הארמי, שאפילו באנשי מקומו היה מרמה. אמר להם, יודעים אנחנו שאנו דחוקים למים. ומיום שבא צדיק זה, כלומר יעקב, נתברכו המים ונתרווחנו בהם. אם רצונכם, נשמחה ומשתה ונרמה בו את לאה, ומאהבתו את רחל, הוא יישא אצלנו עוד שבע שנים. מה שטוב בעיניך עשה. עכשיו תראו מה הוא אומר להם. אמר להם, תנו משקונות שלא תפרסמו את הדבר. אין בעיה. אני מוכן ללכת לדרך, אבל אני צריך את השיתוף פעולה שלכם. איך נבטיח את השיתוף פעולה? תנו לי פקדונות, כן, משקונות, ואם מישהו מגלה, אני גובה את הכסף. צ'ק ביטחון. נתנו משקונות, הוא היה אמור לשמור אותם. מה הוא הלך? פדע את כל הצ'קים של הביטחון, ומזה עשה את הכסף של החתונה. אז לכן כתוב קודם שהוא אסף את אנשי מקומו, ואז הוא עשה את המשתה. אז נתנו משקונות, הלך ולקח בהם בשר ולחם ויין, והכילה משלהם. והיו מקלסים לפניו היליה, היליה. כן? אז זאת אומרת, זה מין ברכה כזאת, כן? הללויה, היליה, היליה. עכשיו, מה זה באמת אומר? היליה, היליה. הם רמזו לו. ליעקב. אבל אפס כי לא מכיר ומבין, יעקב לא הצליח לעלות על ה... אף על פי שהוא אמר, אני אח שלו ברמאות, כן, וכולי. מי שתם ושבוע עלים. גם את מה שהוא הצליח לקבל את הברכות, זה היה בגלל שרבקה סדרה לו. אבל הוא עוד לא, בשלב הזה הוא עוד לא היה כל כך משופשף. והוא לא הבין מה שיעקב, מה שסליחה, מה שלבן עושה לו. וזוכרים את הויהי בבוקר והנה היא לאה? אבל בלילה אומר רש"י לא הייתה לאה. כלומר, הוא לא הבין שהיא לאה. למה הוא לא הבין שהיא לאה? זה הסיפור המפורסם. לפי שמסר יעקב לרחל סימנים,
וכשראתה רחל שמכניסים לו את לאה, אמרה, שבתי כלם אחותי, עמדה ומסרה לה את אותם הסימנים. עכשיו זה כמובן דבר מדהים. כדי לעזור לאחותה, רחל מוותרת על הכרטיס, יש לה כרטיס יציאה מהבית הנוראי הזה, עם האבא הרמאי, שתראו מה הוא עושה לבנות שלו. ועכשיו היא מוותרת על כרטיס היציאה הזה, ובמקום זה היא מוסרת את הסימנים ללאה. הרי מה היה עכשיו יכול לקרות? יעקב היה אומר לרחל, את יודעת מה? אני כבר עבדתי 7 שנים, את הלכת למסר את הסימנים ללאה, שיהיה לך לבריאות, ביי. וללכת, ואף אחד לא היה מאשים אותו. אף אחד לא היה מאשים אותו אם הוא היה עוזב. כי רחל בעצם, אפשר להגיד, הפרה את האמון שלו. היה ביניהם סימנים במיוחד כדי שלבן לא יוכל לרמות. והיא הלכה ומסרה את הסימנים ללאה. בעצם רחל אמרה, אני מוכנה לוותר על הנישואים עם יעקב, כדי לא לבייש את אחותי את לאה. איזה מה, יעקב הסכים לאלה. אני יכולה לשאול שאלה? כן, בוודאי. למה אתה אומר שהוא כל כך רע, רשע, לבן? כי למעשה הוא דאג לבת שלו, לבת שלו הגדולה. הוא לא עשה מעשה רק כלפי הבנות. את לא חושבת שלהחליף אותן בליל הנישואין, את חושבת שזה דבר שיהיה מוצלח לחיי הנישואין שלהם אחר כך? לא, אבל אני עוד פעם, כשאנחנו מסתכלים על החיים של פעם, ולהשאיר את לאה בלי חתן ולחתן את אחותה הקטנה, אולי זה יותר גרוע. כן, אז אפשר להגן עליו. אני חושב שגם מתוך ההקשר, בהמשך גם, כאשר הוא מרמה את יעקב עם המשכורת, אז זה ברור שהוא אדם, הוא לא בדיוק אדם סימפטי. בתורה, הבנות שלו בעצמם מעידות עליו, שהוא מתנהג אליהם כשבויות, והוא מוכר אותם בשביל כסף. כלומר, המטרה של לבן לא הייתה באמת לדאוג ללאה. המטרה של לבן הייתה להוציא מיעקב עוד 7 שנים של עבודה. ככה מתברר מתוך מה שהבנות, שוב, זה אפילו לא מדרש, זה הבנות בעצמם אומרות, הבנות שלו, כן? רחמנות הבן אדם שזה מה שהבנות שלו אומרות עליו. אבל זה ממש מה שהתורה אומרת. תודה. כן, אז אם כך, זה המערכה הראשונה. מה שאני רוצה להדגיש כאן, תראו, כל האימהות שלנו, הן היו נשות חסד. שרה הייתה אשת חסד, מכניסת אורחים. רבקה, אנחנו יודעים איך שהיא נתנה לאליעזר ולגמלים וכו'. ודאי, כולם היו. אבל אני, גם רחל עושה חסד עם לאה. זה דבר ברור. אבל אני מנסה גם, במהלך השיעורים האלה גם ניסיתי, קצת להראות תמונה יותר מורכבת, מרק להגיד, אוקיי, יש פה מישהי צדיקה שעושה חסדים. יש משהו מאוד יוצא דופן בחסד הזה, שרחל מוכנה לעשות. אני, היכול שהכותרת שלי לא הכי מוצלחת, אני עדיין, עד הרגע האחרון לפני השיעור, חשבתי מה הניסוח הכי נכון. אבל לא יכלתי בסוף של דבר שלא לכתוב את הכותרת הזאת. יש פה סוג של פריצת גבולות. עכשיו, בכל חסד יש פריצת גבולות, כי הגבולות הן שלי, שלי, שלך, שלך. אם אני בא, ואני נותן לך 100 שקלים, אתה בא ומחייך אליי, אתה לא חייב לעשות את זה. אתה בעצם נותן לי משהו משלך. אז בכל חסד יש פריצה מסוימת של גבול, של מחיצה, של כותל. אבל במה שרחל עושה, זה מעבר ללתת לך משהו משלי. היא מוותרת על העצמיות שלה. היא כביכול מבטלת לגמרי את הגבול שבינה לבין לאה. יש לך חלום חיים להינשא ליעקב. זה היה יכול, כמו שניסיתי להסביר מקודם, זה בקלות היה יכול להיגמר בזה שיעקב יגיד להם להתראות וללכת, אוקיי, קיבלתי את לאה, זה מה יש, וללכת איתה. זה שהוא החליט להישאר לעוד 7 שנים, זה היה הימור של לבן. היה יכול להצליח, היה יכול לא להצליח. עכשיו ללבן אין מה להפסיד, מה אכפת לו? אבל רחל יכולה להפסיד את הכל. והיא מוכנה לשתף עם זה פעולה עבור אחותה לאה. יש לי שאלה. כן, בוודאי. האם... אני לא רואה את יעקב שהוא מרגיש שרחל רימה אותו. אני חושב, את צודקת ב-100%. זאת אומרת, אין לו האשמה מפורשת. הוא כל כך אוהב אותה, שהוא...
כאילו, love is blind, הוא עיוור, אבל היא רימה אותו. את צודקת. נכון בחסד, נכון לעזור, נכון מתוך קפיאות, כאילו היא הייתה קפואה גם לאבא, ולא היה לה הרבה מה להגיד, אבל יש את ה... אני מסכים, אבל אני חושב שעכשיו חשוב, אולי זה, מה שאת נותנת לנו זה מעבר מאוד טוב לתמונה הבאה. זאת התמונה הראשונה, אמרנו, זה התמונה של הנישואין. מה שאנחנו לומדים זה על החסד חסר הגבולות, כן, המתפרץ לגמרי של רחל. ואני רוצה להמשיך עכשיו לתמונה השנייה. מה שקלרה אמרה, זה מוביל אותנו בצורה מאוד יפה לתמונה השנייה. כי המצב מסתבך. כמו שאנחנו יודעים, יעקב בסופו של דבר החליט שהוא יעבוד עוד 7 שנים, הוא מתחתן עם רחל, עובד עוד 7 שנים, אחרי זה עוד 7 שנים הוא נשאר כדי להרוויח כסף לעצמו, לפני שהוא עוזב את לבן. במהלך השנים האלה נולדים הילדים. ולאה יולדת, ויולדת, ויולדת, ויולדת. 4 ילדים. ורחל נשארת עקרה. ואז קורה דבר כזה. וירא השם כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה ורחל עקרה. ותרא רחל כי לא ילדה ליעקב, ותקנא רחל באחותה. חז"ל אומרים, איך יכול להיות שמי שנתנה לה להתחתן, היא פתאום מקנאת. אז אומרים, הכוונה מקנאת במעשים הטובים. כי אם לאה יולדת, אז כנראה שהיא צדיקה, אז היא מקנאת במעשים הטובים. אבל העיקר בשבילי זה ההמשך. ותאמר אל יעקב, הבה לי בנים ועם עין מתה אנוכי. זה ביטוי מאוד חזק. זה ביטוי מאוד חזק. או שיש לי ילדים, או שאין לי בשביל מה לחיות. ותראו כי יעקב עונה לה. ואיחר אף יעקב ורחל ויומר, התחת אלוהים אנוכי אשר מנע ממך פרי בטן? חז"ל מבקרים, בקוף, מבקרים את יעקב על האמירה הזאת. נראה את זה. נדרש. ויחר אף יעקב ורחל, רבנן דרומה, כלומר, חכמים הדרומיים, כוונה לחכמי לוד, בשם רבי אלכסנדרי, בשם רבי יוחנן אמר, החכם יענה דעת רוח, זה פסוק מיוב, זה אברהם. למה? כי אברהם שמע לכל אשתו, אז זה החכם. וימלא קדים בתנו, אבל למי שכועס, מתמלא ברוח חמה, כן, זה רוח קדים, זה רוח מזרחית. בבטן זה יעקב, שויחר אף יעקב ורחל. אז החכם אומר לאשתו, אני אעשה מה שתגידי לי. אז לא אומרים. אבל יעקב, הוא מתמלא ברוח קדים, ואיחר אף יעקב ורחל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך עונים את המעיקות? זאת אומרת, זו התשובה שיש לך להגיד. אשתך באה ואומרת, תן לי בנים או שאני מתה. אז אתה אומר לה, אני לא אלוהים? זה מה שיש לך להגיד? חייך שבניך עתידים לעמוד לפני בנה. מה שחזל מתכוונים פה זה לאחים, זה משהו מפרשת שבוע שלפני שבועיים. האחים יעמדו לפני יוסף, כשהוא יהיה המלך מצרים, שבוע שעבר, ומתחננו בפניו, תסלח לנו, אל תעניש אותנו. הוא אומר להם, התחת אלוהים אני? אבל למה הוא אומר להם, התחת אלוהים אני? הכוונה, ואני לא מעניש אתכם. אני לא חושב שאני אל שנועד להעניש. במקום זה מה אני דואג? לתת לכם אוכל. אז יעקב היה צריך כביכול גם להגיד, אוקיי, אני לא אלוהים, אני לא יכול לבחור, אבל אני אעשה את כל מה שאני יכול. אבל במקום זה ביום הרתחת אלוהים, אנוכי אשר מנה, תראו את, עוד פעם, האוזניים של חז"ל, אשר מנה ממך, הוא אומר, פרי בטן. מה זה ממך? למה לא אומר אשר מנה ממנו, מאיתנו? ברור. אמרת, ממך מנה, ממני לא, לי כבר יש 4 ילדים ממאה. אז גברת, הבעיה אצלך. מה את רוצה ממני? אמרה לו, כך עשה אביך לאמך, לא חגר מותניו כנגדה, כשרבקה הייתה עקרה. אז יצחק לא התפלל? אמר לה, אבי לא היו לו בנים, אני, יש לי בנים. אמרה לו, וזקנך, בוא נדבר על אברהם אבינו, היה לו את ישמעאל, ובכל זאת חגר מותניו כנגד שרה. אמר לה, יכולת לעשות כשם שעשתה זקנתי, כלומר, שרה. אמרה לו, מה עשתה שרה? אמר לה, הכניס את שרתה לתוך ביתה. עכשיו, שוב, זה משפטים קשים, כי רחל כבר עשתה את זה. היא הכניסה כבר את שרתה לתוך ביתה, היא הכניסה את לאה.
אבל היא מוכנה להמשיך. אמרה לו, אם הדבר הזה מעכב, הנה המתי בלהה, בוא אליה ויבנה גם אנו. עכשיו, אני מדגיש את הנקודה הזאת כאן בהקשר של הנקודה שאמרנו מקודם. רחל רוצה עכשיו בנים, כמובן, היא לא רוצה בנים כדי לעצמה. היא רוצה להיות חלק מהבנייה של עם ישראל. היא רוצה כאישה, כאימא, לתת. זה חלק מהטבע, מהאופי של להיות אימא. ועם שזה היא מוכנה לוותר על הכל. עוד פעם. היא נמצאת בתוך בית שיש בו כבר עכשיו שתי נשים. אבל כרגע היא במעמד הבחירה. יעקב אוהב אותה יותר. והיה רשם כסנועה לה. והיא מוכנה להכניס את שפחתה לתוך הבית. וגם היא תתחתן עם יעקב. יש פה עוד הפעם איזה, כמו שאמרנו מקודם, אין הצבא של גבולות. ברגע שיש רצון לתת ולעזור, ופעם זה יהיה ללאה, ופעם זה יהיה לילדים שעוד לא נולדו, אז הכל הולך. וזה ממשיך. וילך ראובן, זה סיפור שכבר סיפרנו אותו מהזווית של לאה, עכשיו אני רוצה לספר אותו מהזווית של רחל. וילך ראובן במי קציר חיטים וימצא דודאים בשדה. אז הדודאים אמרנו, זה הפרח הזה, והיה, כמו שנראה, הרד"ק אומר, רבי דוד קמחי אומר, שהייתה אמונה עממית. הרד"ק אומר, זה לא נכון. אבל הייתה אמונה תפלה, אמונה עממית, שזה מרבה את הפריון. ורחל כל כך רצתה ילדים, אמרה, תביא לי את הדודאים. ולאה אומרת, המעט שלקחת לי את יעקב, צריך גם לקחת את הילדים בעצם. אז רחל אומרת, אני מוכנה לחלוק איתך ביעקב. ותאמר רחל, לכן ישכב עמך הלילה תחת דודאי בנך. ויבוא יעקב מן השדה בערב, ותצא לאה לקראתו, ותאמר אליי תבוא כי סחור סחרתיך דודאי בני, וישכב הלילה הוא. למה היא כל כך רוצה את הדודאים האלה? אז הרד"ק אומר, הרד"ק אומר, למה רחל רצתה את הדודאים? כי חשבה דברי ההמון אמת. אני חשבה שבאמת זה יעזור לילדים. והיא מוכנה שזה לוותר על יעקב. כי אמרנו, ברגע שהיא רוצה, ברגע שזה הדבר שהיא חושבת שזה הדבר הנכון, אז אין גבולות. אז על הפעם, נותנים ביקורת על רחל על הדבר הזה. תני רשבי, למשימון בן יוחאי, לפי שזלזלה על הצדיק, ואמרה לכן ישכב עמך, אמר אם לאה, לילה תחת דודאי בנך, לפיכך אינה נכנסת עמו לקבורה. היא אמרה, לכן ישכב עמך הלילה, כן, אז יש לילה של לילה אחד, ויש לילה שהוא לילה ארוך, הלילה של המוות. אז חז"ל אומרים, בעצם בדבר הזה רחל ויתרה על הקבורה עם יעקב. אנחנו עוד נעשה, פה זה ביקורת על רחל. לקראת סוף השיעור אנחנו נראה שיש איזשהו מין ספין על המדרש הזה, שהופך אותו על הראש, ונגיע לשם. בסופו של דבר, ויזכור אלוקים את רחל, וישמע אליה אלוקים. אבל אני חושבת שבשתי דקות האחרונות לא שמענו אותך. אז מאיפה פספסנו? על ההסבר שלפני שזלזלה על הצדיק. כן, אז המדרש אומר שבגלל שהיא אמרה ללאה, שאוקיי, שיעקב יהיה איתך הלילה. לכן היא לא נקברה איתו, כן? הלילה, כביכול, יש לילה שהוא לילה אחד, ויש לילה שהוא הלילה של אחרי החיים, הלילה הארוך, עד שעולה עוד הפעם השחר בתחיית המתים. והמדרש אומר שבגלל שהיא ויתרה על לילה אחד, היא כביכול ויתרה על הקבורה, לכן היא לא נקברה במערת המכפלה. עכשיו, המדרש הזה הוא ביקורת על רחל. אבל אנחנו נראה בעזרת השם, בהמשך השיעור, לקראת סוף השיעור, שאפשר לעשות, בחכמים יש איזשהו ספין על המדרש הזה, שמסובב את המדרש הזה, מעמיד אותו על הראש, הופך אותו מביקורת לדברי שבח על רחל. אבל עוד חזון המועד, יש לנו עוד לסיים את התמונה הזאת. בסופו של דבר, רחל באמת נפקדת בפרי בטן, ויזכור אלוקים את רחל, וישמע אליה אלוקים, ויפתח את רחמה. אז קורה דבר מאוד מעניין, ותר ותלד בן, ותאמר אסף אלוקים את חרפתי. סוף סוף! איך היה צריך לקרוא לילד? סף, נכון? סף אלוקים את חרפתי.
אבל במקום זה, ותקרא את שמו יוסף לאמור, יוסף השם לי בן אחר. רחל היא לא אישה שמסתכלת על העבר, כן? ושואלת את עצמה, אסף אלוקים את חרפתי, או היא מסתכלת אל העתיד. נולד ילד, אחרי 10 שנים שהיא מחכה, נולד ילד. יוסף השם לי בן, אני כבר ממשיכה לאח. יוסף השם לי בן אחר. תמונה שלישית ואחרונה שאנחנו רוצים לספר בסיפור של רחל, זה הפטירה שלה. אבל צריך להתחיל טיפ-טיפה ברקע. הרקע הוא שאחרי עוד 7 שנים בבית לבן, הקדוש ברוך הוא מתגלה ליעקב, אומר לו, שמע, הגיע הזמן לחזור לארץ ישראל. יעקב יודע שלבן לא ייתן לו ללכת. אז הוא, ויקום יעקב ויישא את בניו ואת נשיו על הגמלים, וינהג את כל מקנהו ואת כל רכושו אשר רכש, מקנה קניינו אשר רכש בפדן ארם לבוא ליצחק אביו ארץ כנען, ולבן הלך לגזוז את צונו. זאת אומרת, הוא מנצל את זה שלבן נעדר, הולך לגזוז את הצון, והוא בינתיים ויברח. ותגנוב רחל את הטרפים אשר לאביה. מה זה טרפים? טרפים זה סוג של פסלונים קטנים, אתם יכולים ללכת למוזיאון, ארצות המקרא או למוזיאון התנ״ך, ואתם תמצאו שם את הצלמיות הקטנות האלה, שהיו אנשים פה בקנען וגם במזרח, היו להם אלילי בית, כן? היה לך במקדש העירוני היה פסלים גדולים, ולאדם בבית היה פסלים קטנים. היו משתחווים להם ועובדים אותה. ורחל גונבת את העבודה הזרה הזאת. לא משונה. בוא נמשיך. ויגנוב יעקב את לב לבן, אז כלומר יש פה איזושהי השוואה, כן, רחל גונבת לו את האלוהים, והוא גונב לו את הלב, הכוונה היא, הוא בורח. הוא לא בלי לספר לו, על בלי יגיד לו כי בורח הוא. ויברח הוא וכל אשר לו, ויקום ויעבור את הנהר וישם את פניו הר גלעד. אחרי 3 ימים לבן פתאום קולט שיעקב ברח. ואז הוא מתחיל לרוץ אחריו, אבל תראו, יעקב עם כל הנשים והילדים לא יכול ללכת מאוד מהר. לבן רודף עם איזה כמה בחורים צעירים, ואחרי 7 ימים הוא תופס אותו ממש על הגבול עם ישראל, בהר הגלעד. הוא כתוב, הוא מתגלה ללבן, אומר לו, אל תפגע, אנחנו מדלגים על זה, ויאמר לבן ליעקב, המפגש, מה עשית ותגנוב את לבבי? כן, תראו, זה מדהים. לבן, פתאום הוא הצדיק. מה עשית ותגנוב את לבבי, ותנהג את בנותיי כשבויות חרב, למה נחבאת לברוח ותגנוב אותי ולא הגנת לי? אם היית אומר לי, הייתי עושה מסיבה, משלח אותך בשירים ובתוף ובחינור, לא נתת לי לנשק את הילדים? כן, ממש נעלב. אז הוא אומר, יש לאל ידי לעשות עמך, תדע לך שהייתי יכול עכשיו לחסל את כולכם. תראו איזה חילוף, כן, מהסבא האוהב, הוא פתאום מוציא איזה נפות גדול, אני הייתי רוצה, הייתי מחסל את כולכם. אבל הקדוש ברוך הוא התגלה אל הימש, אמר לי, אל תקרב, אוקיי, אז בסדר. אבל עכשיו זה אומר, אבל עכשיו יש לי עוד שאלה אחת לשאול אותך, אומר ליעקב, ואתה הלוך הלכת, כי נחשוף נחשפת לבית אביך, אוקיי, אתה יודע מה, הכל בסדר. רצית להגיע הביתה, הלכת. למה גנבת את אלוהי? אני לא יודע, זה ביטוי מוזר, כן? למה, רק עובדי עבודה זרה יכולים להבין משפט כזה. למה גנבת לי את אלוהים? יש דת מאוד גדולה, שעד היום שואלת אותנו, למה רצחתם את אלוהים? אם זה לא היה כל כך עצוב, כי שילמנו בכל כך הרבה הרוגים על זה בכל ההיסטוריה, זה היה מצחיק. למה רצחתם את אלוהים? טוב, באמת. אז הוא שואל, למה גנבת לי את אלוהים? אז אתם רואים את היהודים תמיד אשים אותם, גנבים את אלוהים, רוצים את אלוהים. בסדר. למה גנבת את אלוהי? ויען יעקב אומר ללבן, מתחיל, למה ברחתי בלי להגיד לך? כי יראתי. כי אמרתי, פן תגזול את בנותיך מימי, בוא, תפסיק עם המשחקים, היית שולח אותי בשירים ובתוף וכינו. אם הייתי אומר לך שאני הולך, היית זורק אותי ומשאיר את האנשים אצלך ואת הכסף אצלך ואת הכל אצלך. עכשיו, לגבי השאלה שלך, למה גנבתי לך את האלוהים שלך? שקר. כמובן, רחל לא סיפרה לו. יעקב אומר, לא גנבתי לך שום דבר. אם אשר תמצא, ואז הוא אומר, המשפט הגורלי, הוא אומר לו, אם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. נגד אחינו, עקר לך מים עדי וקח לך. ולא ידע יעקב כי רחל גנבתה. הוא לא ידע. הוא לא ידע.
הוא אמר את המשפט הזה. מי שגנב, לא יחיה. לבן מתחיל לחפש, ויבוא לבן באוהל יעקב, באוהל לאה, ובאוהל לשתי האמהות, ולא מצא, ויצא מאוהל לאה, ויבוא באוהל רחל. שימו לב, כן? ויצא מאוהל לאה, ויבוא באוהל רחל, ורחל לקחה את הטרפים, ותסימם בקר הגמל, ותשב עליהם, וימשש לבן את כל האוהל ולא מצא. אז הוא אומר, טוב, תקום, אני רוצה לבדוק גם את מה שאת יושבת עליו. ותאמר אל אביה, אל יחר בעיני אדוני, לא אוכל לקום מפניך, כי דרך נשים לי. טוב, אומרת לו, אני חלשה, אני זה, לא יכולה. ויחפש ולא מצא את הטרפים. דבר מאוד מעניין, חז"ל אומרים, תראו פה את מקור י' ד', לפני שאני רוצה להתחיל מהחצי השני שלו, ויצא מאוהל לאה ויבוא באוהל רחל. למה באוהל רחל שתי פעמים? שהיה מכיר שהיא משמשת, הוא חשד, הוא הכיר את ה... גם הוא הכיר את הסחורה, לבן. אבל זה סיכוי טוב שזה אצלה שמה. מי שבאמת יודע להתמודד עם לבן, מסתבר זה לא יעקב. מי שבאמת יודע להתמודד עם לבן, זו רחל. אבל למה היא גנבה את הטרפים? אומר המדרש, זה ההתחלה שלו פה. ותגנוב רחל את הטרפים אשר לאביה. היא לא נתכוונה אלא לשם שמיים. אמרה, מה? אנא מייזילי, אנחנו נלך לנו. ונשבוק הדין סבא בקלקולי, ואת הזקן השיר עם האלוהים האלה שהוא יבוד עבודה זרה? ולכן הוא צריך הכתוב לומר, ותגנוב רחל את הטרפים אשר לאביה. היא עשתה את זה כדי שאבא שלה לא יבוד עבודה זרה. אני חושב שזה משהו מאוד מקסים, נכון? מאוד יפה. אבל דיברנו מקודם על חוסר גבולות. אתה רוצה לתקן את האבא על ידי זה שתגנוב לו את העבודה זרה, זה לא יעבד ככה. זה לא הדרך. והיא לא סיפרה ליעקב, כלומר, כי ידע שיעקב יגיד לה, מה את גונבת ממנו את הטרפים? קודם כל, אין לי מה לעשות איתם. ודבר שני, אז רק יביא אותו אלינו. אז יעקב היה מתנגד לזה. אז היא לא סיפרה לו. והוא אמר, מי שגנב את הטרפים לא יחיה. באמת הסיפור ממשיך. וייסעו מבית אל, ויהי עוד כברת הארץ לבוא אפרתה. ותלד רחל ותקש בליטה, כלומר יש לה לידה קשה. כמובן אין שם לא בית חולים ולא מנתחים ולא שום דבר. ויהי בהקשותה בלידתה, ותאמר לה מיילדת, אל תראי כי גם זה לך בן. נמצא לחזק אותה. ויהי בצאת נפשה כי מתה. ותקרא שמו בן עוני. מה זה בן עוני? הכוונה בן חולשתי, בן כאבי. יעקב לא הסכים לקרוא לילד כך. אז הוא קרא לו בנימין, הוא שינה בקצת, בן כוחי. ותמות רחל ותיקבר בדרך אפרת היא בית לחם. ויצב יעקב מצבה על קבורתה, היא מצבת קבורת רחל עד היום. חז"ל אומרים, ורמזנו את זה כבר מקודם, למה מתה רחל תחילה לפני לאה? על דעתו של רבי יוסי לא מתה, אלא מקללתו של זקן. כמו בגלל הקללה של יעקב, שנאמר, אם אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה. וזה כשגגה שיוצאת מלפני השליט. זו טעות, אבל המלך אסור לו לעשות טעויות, כן, השליט. תיזהר עם מה שמדברים. אתה מתפלל, תיזהר למה אתה מתפלל, כי יכול להיות שיקשיבו לך. אבל זה לא סתם, כן, אז הוא בטעות אמר איזה משהו, לכן קרה, זה לא סתם. זה קשור בדיוק למה שאנחנו מדברים עליו. מצד גבולות הזאת פה הגיע לצד אחד יותר מדי. זה היה גם מול לבן וגם מול יעקב. כי גם לא סיפרה ליעקב שהיא מביאה איתה עכשיו עבודה זרה. וזה הביא למה שגרה. לרבן יש הסבר אחר לגמרי, אבל הוא יושב על אותה נקודה. הרבן אומר, אתה יודע למה רחל הייתה צריכה להיפטר? כי ברגע שיעקב נכנס לארץ, הרי אסור מהתורה להיות נשוי לשתי אחיות. אז... איך הוא התחתן עם שתי אחיות? אז בחוץ לארץ היה אפשר. כי הרמת קדושה שם יותר נמוכה. אבל בארץ ישראל אסור. ומאחר והאישה השנייה שהוא התחתן איתה היה רחל, אז היא זו שהיא צריכה ללכת. כך אומר הרמב"ן. עכשיו, זה כבר רעיון אחר לגמרי, אבל זה יושב על אותה נקודה. וזה שבסופו של דבר, אתה מגיע למקום שהגבולות בו חשובים. לא הכל אפשר לעשות.
לא הכל אפשר לעשות. יש רגע שבו, כן, היא מסרה את זה, הכל יפה וחסד, אבל יש איזה מקום שזה התנגש בקיר. לכן נפטרה צעירה מאוד, לפי חז"ל, לכן נפטרה בגיל 36. זהו. כן, אם היינו נפטרה בגיל... זה... אבל זה לא סוף הסיפור. כמו שאמרנו, חוץ מהשלוש תמונות האלה, שמייצגות, אני חושב, את התכונות העיקריות שלך, שזה חסד, נתינה, התמסרות לאחר, עד כדי ביטול העצמיות. מה שהוביל למוות שלה באמת, לביטול שלה. אבל יש גם אפילוג, כן? יש את הסיום. עוד פעם, בפרשת ויחי. יעקב מדבר עם יוסף, הרבה הרבה שנים אחרי, רחל כבר מזמן נפטרה, רחל לא זכתה לגדל את הילדים שהיא כל כך רצתה להוליד. היא כבר מזמן לא שמה. ויעקב רוצה להסביר ליוסף למה הוא, אתם זוכרים, דיברנו על זה שבוע שעבר, הוא צריך להסביר לו למה הוא רוצה להיקבר ליד לאה. אבל למה, הוא מסביר לו למה לא קברתי את רחל במערת המכפלה. ואני בבואי מפדן ארם מתה עליי רחל, בארץ כנען, בדרך. ועוד כברת ארץ לבוא אפרתה, והקבריה שם בדרך אפרת היא בית לחם. רש"י מסביר, למה הוא אומר לו את כל הסיפור הזה? לא לחתיה אפילו לבית לחם להכניסה לארץ. ידעתי שיש בלבך עליי תרעומת. הוא אומר, יעקב אומר, אני יודע, יוסף, שאתה לא תשמח, כי אני מבקש ממך עכשיו להליך אותי עד למערת המכפלה, ואני בשביל אמא שלך, כביכול לא טרחתי להזיז אותה אפילו כמה קילומטרים. כמה זה מבית לחם, מאפרת, למערת המכפלה? עד 10 קילומטר. עד 10 קילומטר, זה כל הסיפור. אתה עושה את זה ביום הליכה, בקלות. לא, כל מקום שכתוב קברה, זה 11 קילומטר. אבל דע לך שעל פי הדיבור קברתי השם. אומר לו יעקב ליוסף, הקדוש ברוך הוא אמר לקבור אותה שם. למה? תראו, זה רש"י מדהים. שתהה עזרה לבניה כשיגלה אותם נבוזרדן. יבוא יום, תהיה גלות בבל. ובני ישראל יצאו מהארץ, והם יעברו דרך קבר רחל. עכשיו אני לא מדבר כאן מבחינה גיאוגרפית, כשאתה הולך מירושלים לבבל, האם אתה עובר דרך אפרת, זה לא כזה פשוט, יכול להיות שבכלל קבר רחל זה נמצא לא במה שאנחנו היום קוראים לו קבר רחל, אלא במקום שנקרא ליד כפר ארם הערבי, זה הברמה, כל ברמה נשמע, תכף נראה את הפסוק הזה, יש שם גם מקום שמזוהה כקבר רחל, ואז הוא באמת בדרך מירושלים לבבל, פחות מעניין כרגע המיקום הגיאוגרפי. זה על רם, על רם. מה הנקודה שיעקב אומר ליוסף? יצאת רחל על קברה ובוכה ומבקשת עליהם רחמים. רחל היא לא מישהי שאתה שם בה, כן, בתוך הקופסה הזאת של מערת המכפלה. רחל היא נמצאת במקום של אלה שגולים, של אלה שיוצאים מהגבולות, מהגדר. הוא מתייחס כמובן רש"י לנבואה המפורסמת של ירמיהו. כה אמר השם, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים. רחל, למה רחל מבכה על בניה? רוב הילדים שייכים ללאה. רחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה כי איננו. כה אמר השם, הנה קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, נאום השם, ושבו מארץ אויב. יש תקווה לאחריתך, נאום השם, ושבו... למה דווקא רחל היא זאת שמסוגלת להחזיר את הבנים? למה לא לאה? המדרש אומר, באותה שעה קפצה רחל אמנו, זה סיכום של כל השיעור, לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה, ריבונו של עולם, גלוי לפניך שיעקב עבדך אהבני אהבה יתרה, ועבד בשבילי לאבא 7 שנים, וכשהשלימו אותן 7 שנים, והגיע זמן נישואי לבעלי, יעצבי להחליפני לבעלי בשביל אחותי, והוקשה עליי הדבר עד מאוד, כך אומרת רחל, כל זה אומרת רחל הקדוש ברוך הוא, כי נודעה לי העצה, והודעתי לבעלי ומסרתי לו סימן שיקיר ביני ובין אחותי, כדי שלא יוכל להביא להחליפני. ולאחר מכן ניחמתי בעצמי, או התחרטתי, וסבלתי את אהבתי, וריחמתי על אחותי שלא תצא לחרפה. ולערב חילפו אחותי לבעלי בשבילי, ומסרתי לאחותי כל הסימנים שמסרתי לבעלי. כדי שיהיה סבור שהיא רחל. עד כאן ראינו, עכשיו המדרש הולך עוד צעד, עוד יותר נועז. ולא עוד, אלא שנכנסתי תחת המיטה שהיה שוכב עם אחותי, והיה מדבר עמה, והיא שותקת,
ואני משיבתו על כל דבר ודבר, כדי שלא יכיר לכל אחותי וגמלתי חסד עמה, כן? הכל כל רחל והידיים ידי לאה. ולא קינאתי בה, תחשבו, מה זה הדבר הזה? כן, אנחנו נראים פה בלי גבולות. היא נמצאת שם בחדר המיטות. ומה אני שאני בשר ודם, אפר ואפר, ולא קינאתי לצרה שלי, כלומר ללאה, ולא הוצאתי לבושה ולחרפה. ואתה מלך חי וקיים רחמן, מפני מה קינאת לעבודת כוכבים שאין בה ממש, והגלית בניי ונהרגו בחרב, ועשו אויבים בם כרצונם. גלות הייתה במידת הדין. עם ישראל חטא ומגיע לו להיענש. רחל באה ואומרת, אפילו בני אדם יכולים לעבור מעבר למידת הדין. אפשר לשבור, הדין זה גבולות, הדין זה סדר. עשית כך, מגיע לך כך. ורחל פורצת את כל הגבולות. והיא באה לקדוש ברוך הוא ואומרת לו, תראה איך, אם אני יכלתי את זה, אז כמה אתה יכול? מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא ואמר, בשבילך רחל אני מחזיר את ישראל למקומה. אבל רק יחל יכולה לעשות את זה. היא היחידה שהחסד שלה, כמו שדיברנו, זה לא רק ש... אוקיי, יש לו מידת החסד, לכל האמות יש מידת החסד. מידת החסד שלה לא יודעת גבול. יש איזה מחירים, אבל ברגע האמת, כשמגלים את ישראל, מי הם צריכים, את איזה קבר הם צריכים לפגוש בדרך? מי תעמוד בשבילם? למי יש סיכוי? שהכל נראה שהוא אבוד וגמור, רק לרחל. עכשיו, אמרתי שיש ספין מאוד יפה על הרעיון שראינו מקודם במדרש, אמר, למה היא הפסידה את הקבורה במערת המכפלה? כי בשביל הדודאים היא ויתרה על יעקב. הרבי מלובביץ' הופך את המדרש הזה, מצאתי את זה בשיחה שלו, הופך את המדרש הזה על הראש. הוא אומר, מובן מה שרחל אימנו היא זאת שפעלה, כלומר שהביאה להבטחה של שבו בנים לגבולם. כי יעקב אבינו הלך לנוח על משכבו במערת המכפלה, וכן שאר האבות והאימהות. אבל רחל אימנו לא הייתה מסוגלת ללכת לנוח על משכבה במערת המכפלה. אלא היא נשארת בדרך אפרת, לעמוד על המשמר ולעזור לבניה, היא מוכנה לוותר על הכל, נכון? מה שאמרנו, היא מוכנה לוותר על יעקב, בשביל הבנים שלה. אין שום גבול ואין שום מסגרת שהיא לא מוכנה לפרוץ כדי לתת. ולכן היא זאת שמעוררת את החמה שלה. אבל להיקבר שם זה לא עונש. זה מה שהיא רצתה, זה בדיוק מה שהיא ביקשה. כשהיא אמרה על הדודאים, אני רוצה את הדודאים כבר, אני רוצה הריון, אני רוצה את הילדים, ואני מוכנה לוותר על יעקב, זה לא עונש שהיא לא תיקבר עם יעקב, זה בדיוק מה שהיא רצתה. אני בשביל הילדים מוכנה להיות שם. זה מה שהיא אמרה. אז זה אם כך הדמות, ואני חושב שיש לנו הרבה מה ללמוד מהדמות הגדולה הזאת שפרסנו כאן. שבוע הבא, בעזרת השם, לא יתקיים שיעור, אני נמצא במילואים. עוד שבועיים אני מקווה שבעזרת השם כן יהיה שיעור, והוא יהיה על בלהה וזלפה. מן הסתם הן ראויות שכל אחת תקבל שיעור נפרד, אבל אני חושש שאין מספיק חומר כדי להעביר על כל אחת מהן בנפרד. אנחנו נדבר על שתיהן ביחד בעזרת השם. אז שוב, שבוע הבא לא יתקיים שיעור, אלא רק בעוד שבועיים, ואני רוצה לסיים בדברי תודה למשפחת רבין, שהיו אמורים לארח הלילה את השיעור, אבל בגלל הסגר אנחנו... כל אחד נמצא בביתו, ובעזרת השם אני מאוד מקווה שכאשר אנחנו נחזור, נהיה מסוגלים להיפגש מחדש, אז אנחנו גם אנחנו נחזור וגם נפגש אצלם, וגם בכל שאר המקומות, נוכל לפגוש את זה. שיהיה לכולם לילה נהדר. תודה רבה, כבוד הרב. תודה רבה, הרב. תודה רבה.